מה קורה? שלום. היי, לאן? אני ביקר מהר. יאללה, בואי. מה נשמע? בסדר, תודה. מה זה המחברת החמודה הזו? תודה. איך קוראים לך? אני קוראים לי סונדוס. סונדוס? כן, זה המשה שבגן העדן. וואלה, את גרה כאן בנחף? נחף? איך אומרים? כן, נחף. ובת כמה את? אני בת 18. את בי"ב? כן. פה, בבית ספר בכפר? כן, אבא שלי מורה בבית ספר הזה. אבא שלך מורה למה? ספרות עברית. ספרות עברית? כן. יש לכם ספרות עברית? כן. בבית ספר? כן. באמת? כן. אני לא מאמין. אנחנו לומדים בתנ"ך ושנים. אני בשוק. ועכשיו אני כאילו בלחץ מהלימודים ויש לי פסיכומטרי ודברים. פסיכומטרי? כן. כן, את עכשיו עושה פסיכומטרי בכבר בזה? כן. וכמה את רוצה לקבל? 750. 750? כן. טוב שלא הגזמת. אני קיבלתי 609 וגם זה אחרי שקראתי את עצמי אני חודשים. אבל למה את רוצה 750 כפרה? מה, את רוצה להיות רופאה? לא, רוצה ללמוד הנדסת תוכנה. הנדסת תוכנה? כן. יאללה שלך. מה זה הנדסת תוכנה? הנדסה, כאילו... מחשבים. מחשבים? כן. למה את רוצה ללמוד לזה? כי יש פה הרבה כסף. מה פה? מפה, אתה יכול. מפה? כן. מפה? כן. מפה? כן. זה כאילו הפוך מכל האינטואיציות שלי. למה? כי אני אומר לעצמי, הנה כביש שמפה לא יורדים. תראי. סע, מה אתה מפחד? איזה סע יש במכוניות, אחי? איך אני יכול לנסוע עכשיו? בוא תגיד לי, בוא. אני לא מבין. לגור בכפר הזה? לא נעים. לא נעים לך? לא. באמת? אמיתי? אמיתי. בוא אסביר לך הסיבור שלי. אוקיי. בבחירות שעברה, שני מועמדים מהמשפחה שלי, כאילו, הלכו לבחונות. בחירות כן. מוניציפליות? כן. אוקיי. הבחירות מתנהלות על רקע המשפחתי. כאילו, סביר שהמשפחה הגדולה, היא תזכה בבחירות. בן אדם שמשפחה שלי, היה בן אדם משכיל. אוקיי. והבן אדם השני, שהוא אמנם מהמשפחה שלי, הוא לא בן אדם משכיל. אנחנו החלטנו כאילו להצביע לבן אדם המשכיל. שניהם נכשלו בבחירות כי המשפחה שלי התפרקה. אנחנו המשפחה כאילו הכי גדולה בכפר הזה. כאילו, בגלל שלא הלכתם כולכם יחד, כן. אז שני המועמדים נכשלו. אז בחודש רמדאן שעבר, הבן שלו בא ודרס את אמא שלי. מה? הבן שלה זה שהפסיד? כן. הוא ניסה לדרוס את אמא שלה? הוא דרס את אמא שלה? הוא דרס את אמא שלי. מה זה דרס? הוא דרס בכוונה כאילו? לא יודעת, מה להגיד. בוא נעשה דבר נורא. אנחנו עדיין מחכים למשפט שהוא צודק. בוא נעשה, איזה טירוף של סיפור. ואנחנו משפחה מתשעה ילדים. אני הייתי לבד בבית, אני כשהייתי מכינה אוכל, למרות שהיה לי בגרויות. מה קרה לאמא שלך? איפה היא נפגעה? ברגליים, בראש שלה, בידיים, כאילו. בוא'נה, איזה נורא. אני לא אוהבת, כאילו, לזכור את זה. הייתי במצב ממש כאילו, שאף אחד לא רוצה להיות פה. כאילו, אמא שלי הבן אדם שהיא אוהבת בחיים שלי. הבן אדם שהיא כאילו נותנת לי את הכל. ככה יקרה לה. בוא'נה, איזה חרה. אבל רגע, סונדוס, שלא יהיה לי פרק עצוב, אני רוצה פרק שמח. איפה את רואה את עצמך עוד 10 שנים, נגיד? אני חושבת שבעוד 10 שנים אני... לא אהיה בישראל. וואלה. וואלה. איפה תהיי? לא יודעת איפה, אבל כאילו, בחוץ לישראל, למשל, ארצות הברית, ביורופ. אבל למה האינסטינקט שלך זה של לא תהיי כאן? כי אני לא יכולה כאילו להצליח הרבה במקום, כאילו, בישראל. זאת מדינה ליהודים. זה
אין מקום לערבים, כאילו. לי יש מקומות אחרות שאני יכולה להצליח יותר בהם. אני יכולה לצאת, כאילו, לחיים אחרים. שהיא יכולה לנשום. לחיות, כאילו. להגשים את החלום שלי גם. סונדוס, חמודה, אין מה להגיד. אני מאחל לך שיהיה לך טוב. שתתני בראש בפסיכומטרי, ושתתקבלי לאן שבא לך, ושאמא שלך תהיה בריאה. זה נראה לי הכי חשוב, לא? אחלה סונדוס. יאללה, נשמה. ביי, סונדוס. Oh!